פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וארא שנת תשע"ו. בפרשה שלנו ישנם ארבעה לשונות של גאולה. אומרת התורה, לכן אמור לבני ישראל, אני השם והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. חז"ל תקנו לנו לשתות ארבע כוסות בליל הסדר, זכר לארבע לשונות של גאולה. בשנים עברו דיברנו על עניין שתיית היין כנגד ארבע לשונות של גאולה, והבאנו את השאלה מה פתאום תקנו כנגד ארבע לשונות של גאולה, למה תקנו שתייה של ארבע כוסות יין? מה יש בעניין שתיית היין זכר לארבע לשונות של גאולה? אז אם נאמר שהמקור הוא כנגד ארבע פעמים כוס שנאמר בחלומו של שר המשקים, כמו שדורשים חז"ל, אז מובן שהמדובר בשר המשקים, ומילא מובן מה עניין שתיית הכוסות. אבל אם מדובר כנגד ארבעה לשונות של גאולה, אז מדוע שותים דווקא יין? שואל הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, אפשר לאכול ארבע אגוזים ולומר כי זה יהיה כנגד ארבע לשונות של גאולה, או לאכול ארבעה מיני בשר ולומר שזה כנגד ארבע לשונות של גאולה. מה פתאום נצטווינו לשתות ארבעה כוסות של יין כנגד ארבע לשונות של גאולה? וענה רבי שלמה זלמן אוירבך תשובה נפלאה, ועסקנו בזה בשנים עברו בהרחבה גדולה בחודש ניסן, שאין לך מאכל שאתה אוכל אותו ויש לך תוספת הנאה בכל פעם שאתה מוסיף באכילה. כאשר אתה אוכל חתיכה בשר, כשאתה אוכל את החתיכה הראשונה אתה נהנה ממנה כי זה דבר חדש, כשאתה אוכל עוד חתיכה אין לך תוספת הנאה, זה אותו טעם, לא השתנה שום דבר, רק אתה מרגיש יותר שובע. המצוקה שהייתה לך בגלל הרעב הפנימי, אתה מרגיש יותר שובע, אבל אין לך תוספת הנאה. העניין של היין, כך אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, מבטא תוספת הנאה בכל כוס. אני לא כל כך מבין בענייני יין, אבל אלה שמבינים ביין יודעים שככל שאדם שותה יותר, ככה יש לו יותר הנאה מהיין. ולכן ארבעה לשונות של גאולה, כל שלב בגאולה זה שלב שגבוה יותר בתכלית הגאולה. אין לך מאכל שאתה אוכל אותו, איזה מאכל שלא תאכל, כשאתה אוכל את השני ואת השלישי אין לך תוספת הנאה. לכן דווקא תקנו לנו ביין, אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, כי יש בזה תוספת הנאה בשתיית הכוס השני יותר מהכוס הראשון, ובשתיית הכוס השלישי יותר מהכוס השני. ולכן תקנו לנו רבותינו דווקא לשתות יין בעניין הביטוי של ארבע לשונות של גאולה. אלה דברים שדיברנו בעבר, אנחנו לא עומדים לחזור על דברים שכבר עסקנו בהם, אבל אנחנו רוצים לפתוח עם זה, כי אנחנו רוצים לעמוד על נקודה נוספת בליל הסדר, הגם שאנחנו רחוקים מרחק של 3.5 חודשים עד ליל הסדר, אבל לפחות שנכין את עצמנו כבר היום בנקודה אחת שקשורה לליל הסדר. ואני רוצה לדבר על נקודה אחת שקשורה אל אותו לילה גדול שאנשים גדולים כבר היו נערכים אליו חודשים רבים קודם לכן. בליל הסדר מתחילים את הסדר בקדש, מקדשים על היין. הקידוש על היין נעשה בכל שבת ובכל מועד,
תמיד פותחים בקידוש. אז קדש הוא סדר בינתי נפרד מסדר המועדים. השלב הבא זה אורחץ. זה דבר חדש שנעשה אך ורק בליל הסדר. מה זה אורחץ? נוטלים ידיים, והנטילת ידיים הזאת היא כהכנה לדבר השלישי שעושים בליל הסדר, והוא כרפס. נוטלים חתיכה מדבר שברכתו בורא פרי האדמה. יש הנוהגים לקחת כרפס, יש הנוהגים לקחת תפוח אדמה, גזר, קולרבי, תוצדה, צנון, כל אחד ואחד במה שנהוג אצלו, העיקר שיהיה ברכתו בורא פרי האדמה, ומטבילים אותו במי מלח. מברכים על הבורא פרי האדמה ומתכוונים בברכה הזאת לפתור גם את המרור שאוכלים במהלך הסעודה. אז בברכה שמברכים בורא פרי האדמה מתכוונים לפתור את המרור. רבותינו בגמרא במסכת פסחים שואלים חז"ל מה העניין בזה, מדוע לוקחים חתיכת תפוח אדמה ומטבילים אותה במי מלח, מה הסיבה שעושים את זה? כל דבר צריך שיהיה לו איזה זכר למשהו. מה העניין שלוקחים חתיכת תפוח אדמה ומטבילים אותו במי מלח? והיות ומטבילים אותו במי מלח, זה מחייב נטילת ידיים, כי זה דבר שטיבולו במשקה, ודבר שטיבולו במשקה מחייב נטילת ידיים. מה העניין בזה? אז הגמרא אומרת תשובה, כדי שישאלו הילדים. המטרה היא כדי לעורר תמיהות אצל הילדים, הילדים ישאלו שאלות, ואחרי שהם ישאלו שאלות הם יקבלו תשובות. איפה אנחנו יודעים שזה מעורר אצלהם שאלות? כי בעל ההגדה תיקן על זה שאלה. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. נו, אז הוא שואל שאלה. כדי שהוא ישאל שאלה, תקנו לנו חז"ל, שניקח דבר שטיבולו במשקה, ניטול ידיים קודם, הוא ישאל מה זה, ואנחנו אחרי זה בליל הסדר נענה לו על השאלה הזו. רבותיי, אם המטרה היא כדי שהילדים ישאלו שאלות, אפשר לעשות הרבה הרבה דברים שלא עוברים דרך הקיבה. אפשר לעשות הרבה פעולות. יבואו חז"ל יגידו מיד אחרי קידוש, ימחא אף כפיים שלוש פעמים. ואז הבן ישאל, יגיד, אבא, בכל הלילות אין אתה מוחא כפיים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שלוש פעמים. או, שאלה טובה. בעזרת השם, מהלך הסדר, אני אסביר לך. חסר פעולות? תגיד שמיד אחרי שגמרת קידוש, כולם יפצחו בשיר ובריקודים. ורבא, מתי אתה רוקד? אפילו שבת קודש, אתה לא רוקד. מה קרה? ליל הסדר רוקדים, אתה רוצה לדעת למה? עבדים היינו לפרעה במצרים, שם הם הרקידו אותנו, עכשיו אנחנו רוקדים. נו, חסר סיבות, מה לומר? אתה מחפש סיבות? לא חסרות סיבות, לא חסר גירוי, אתה רוצה לגרות? מה פתאום אתה מגרה בזה? אז היית שואל, אם היה אומרים למחוא כפיים, היית שואל, מה פתאום למחוא כפיים? גם זה הייתה שאלה. אבל אם אתה רואה שחז"ל תקנו, שעורך הסדר, אחרי שאומר קדש, אומר אורחץ, וכולם הולכים ליטול ידיים, ועורך הסדר מביאים לו קערה עד המקום, כי הוא הרי מלך, אז מביאים לו קערה, אם נטלה והוא נוטל ידיים, כמו מלך נוטל ידיים, הכל בשביל חתיכת תפוח אדמה במי מלח. שהילדים ישאלו אותך, אבא, מה זה הפעם לפני הסעודה? אתה לא עושה מעשה של הטבלה? אם בסעודה, בטח אתה מטביל, כל הזמן אתה מטביל בסעודה. אבל לפני הסעודה, הטבלה, מי עושה לפני הסעודה? טוב, מגיע השאלה הבאה, שבכל הלילות אינם מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. מה ההטבלה הבאה? לוקחים מרור ומטבילים את המרור בחרוסת. זה ההטבלה הבאה. נו, רבותיי, הוא שואל שאלה. שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. אם היינו כבר מטבילים פעם אחת ואחרי זה עוד פעם, אז הילד היה שואל למה הלילה הזה מטבילים שתי פעמים. הפעם השנייה שמטבילים את המרור בחרוסת, זה בעזרת השם יהיה עוד שעתיים. עד שיגיעו לסעודה, יש לך ברוך השם, יש לך מגיד,
לספר סיפור יציאת מצרים, וברוך השם לכל אחד ואחד מהילדים יש לו ברוך השם פירושים, וכל סיפור שאתה מספר יש לו סיפורים. אתה תגיע עד להדבלה של המרור בחרוסת, זה שעתיים מתחילת מועד הסעודה, אז תדביל את זה. הוא כבר שואל שאלה רטרואקטיבית. אם אתה יודע שעתידים להדביל, אז כבר תשאל שאלה, תגיד, אז למה מדבילים? אם אתה יודע שעתידים להדביל, אלא מה? מדובר בבחור שבאמת כבר יודע, הוא כבר היה פה. אם אתה יודע, אז מה אתה שואל בהתחלה? למה מדבילים את הקרפס? אותו תשובה של הקרפס, יהיה לך תשובה, גם כן לך על העניין של המרור. מה נעשה פה בשאלה הזאת? מה זה ההדבלה הזאת? בוא ננסה להבין מה הולך כאן. כדי להבין מה הולך כאן, ברשותכם, הייתי רוצה לשאול שאלה נפלאה. אם אתה רוצה לעורר שאלה אצל הילדים, כל הלילה הזה בנוי על ילדים. התורה מסווה אותנו, והגדת לבנך ביום ההוא למור. יש מצווה לספר לילדים מצווה סיפור יציאת מצרים. הלילה הזה הוא לילה של ילדים, עד כדי כך שהאבא שכל השנה כולו, כאשר הבן בא לשאול אותו שאלות, התשובה הרגילה בפי אבא, אני לא יודע. זה בדרך כלל, האבא אין לו עצבים לילדים, אז כל שאלה אומר, אני לא יודע, תשאל את אמא. זה בדרך כלל. מה, אתה לא יודע? צלצל למורה. האבא אין לו עצבים, הוא בא מעבודה, עייף, הכל. הלילה הזה האבא הוא אלוף העולם, אין שאלה שהוא לא יודע. כל מה שאתה שואל אותו, אבא אחד מי יודע? אחד אני יודע, הוא הכל יודע. בלילה הזה הוא נהיה ידען מספר אחד לחמש שעות, הוא אלוף הידיעות. כל השנה כולה הוא לא יודע שום דבר, תלך לאמא, תלך לאבא, הוא שולח לכל הסביבה רק שירדו לו מהראש. הלילה הזה והגדת לבנך, הוא הכל יודע, ולכל שאלה תשובה. שואלים אותו ארבע שאלות, אומר בני, אשאל לך תשובות, אחרי זה מגיע סוף הסעודה, יש לו 13 שאלות מי יודע, הכל לא יודע, בעל פה הוא הכל יודע. הלילה הזה זה לילה שכל כולו נעשה עבור הילדים. מה קרה? מה יש לילדים בלילה הזה? והגדת לבנך ביום ההוא למור. זה כמו כל מצווה בתורה, שיש מצוות חינוך. יש לך מצווה לחנך את הילד שלך בהנחת תפילין, יש מצווה לחנך אותו בלבישה ציצית. יש הלילה הזה, הם כולנו עם מצוות. מה העניין הזה שדווקא בלילה הזה, המרכז של הלילה הזה, הוא סביב הילדים? כולנו יודעים, בעזרת השם נקרא את זה בפרשת שבוע הבא, פרשת בו, שם מצווה התורה לספר לילדים על מכת ערוב. אומרת התורה במכת ערוב, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. מה זה הרעש הזה? ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. למה דווקא במכה הזו צריך לספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים? מה מונח בזה? אז ידוע מה שרבותינו אומרים לנו, למה דווקא במכת ערבה זה נאמר? מסיבה אחת, מהי הסיבה? משום שבמכת ערבה הייתה המכה שפרעו כבר הסכים לשחרר את עם ישראל. אבל הייתה לו דרישה, שרק הגברים הולכים והילדים נשארים. זו הייתה הדרישה. אומר פרעו, לא כן, לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים, אומר רש"י, ואין דרך הטף לסבוח. מה אתם צריכים לקחת ילדים? אין דרכם של ילדים לסבוח, מה אתם צריכים אותם שם? אלא לכו הגברים, אתם רוצים לסבוח לשם אלוקיכם, בבקשה. אומר משה רבינו, אין מה לדבר. למה? בנערינו ובזקנינו נלך, בבנינו ובבנותינו, בצוננו ובבקרינו נלך, כי חג השם לנו. כולם יוצאים עם הילדים. אז בשלמה במכת ערבה, אתה מספר לילדים שלך את אשר התעללתי במצרים. למה? כי אתה אומר לילדים, תדעו לכם, אלמלא שרצינו שגם אתם תבואו, במכת ערבה כבר היינו יוצאים. אתם יודעים למה נשארנו שם עוד 3 חודשים? רק בגללכם. כי לא הסכמנו לצאת בלי הילדים. נו, אז במכת ערבה אתה יכול לומר, זאת הסיבה שאתה מאזכר למה תספר באוזני בנך או בן בנך. אבל מה זה קשור שכל הלילה הזה מבוסס על סיפור לילדים? הכל נעשה מסביב לילדים. שאלה נוספת,
שהיינו רוצים לעמוד עליה בעזרת השם. בגמרא במסכת פסחים דף קט"ז דנה הגמרא לגבי החרוסת שבה מטבילים את המרור. מה זה החרוסת? שואלת הגמרא, מה זה חרוסת? רב לוי אמר, זכר לתפוח. רבי יוחנן אמר, זכר לטיט. שתי דעות שמביאה הגמרא, מה זה חרוסת. אמר אביי, היות ואחד אומר שזה זכר לתפוח, ואחד אומר שזה זכר לטיט, צריך לכהויי וצריך לסמוכי. צריך שהחרוסת תהיה כהה, ושהחרוסת תהיה סמיכה. לכהויי, זכר לתפוח, לסמוכי, זכר לטיט. כך אומרת הגמרא בפסחים דף קט"ז. איך עושים חרוסת? איך עושים? פעם ראשונה שאני חושב שתוספות מתעסק במרשם של שפים. הוא מסביר איך עושים חרוסת. איך עושים חרוסת? אומר תוספות בשם הגאונים. לוקחים את הפירות שבהם נמשלו כנסת ישראל בשיר השירים. תחת התפוח עוררתיך, כפלח הרימון רקתך, התענה חנתה פגיה, אמרתי אעלה בתמר, אל גינת אגוז ירדתי, ושקדים על שם ששקד הקדוש ברוך הוא על הקץ. ברוך השם יש מרשם, איך עושים חרוסת. לוקחים את כל הפירות שמופיעים בשיר השירים, לא את הכל, ישם כמה פירות שהוא לא מביא כאן, אבל מה שנמשל כנסת ישראל מופיע כאן, ומזה עושים חרוסת. נו, רבותיי, בואו ננסה להבין. בדרך כלל, כאשר מביאים על השולחן, יש לנו פירות שאינם משיבת המינים. ופירות שהם משיבת המינים, את מי מקדימים? תמיד מקדימים את הפירות משיבת המינים. נו, אז היה מתאים יותר שתוספות, כשהוא בא לדבר על המינים שמהם עושים את החרוסת, יקדים את שיבת המינים. יכתוב קודם כל רימון, תענה, תמר, יש לך שם פירות משיבת המינים. תוספות פותח בדבר הראשון, אומר תוספות, תפוח. שנאמר תחת התפוח עוררתיך. למה אתה לא פותח מאחד מתוך שבעת המינים? יותר חשוב מאשר תפוח. טוב, שאלה נוספת, ובזה נסיים את מקבץ השאלות ונתחיל את השיעור. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לברר, בשיר השירים ישנם שתי פסוקים שמדברים על התפוח. תפוח אחד מופיע בפרק ב' בשיר השירים. מה מופיע שם בפרק ב'? אומר שלמה המלך, כתפוח בעצי היער. זה מופיע בפרק ב'. בפרק ח' מופיע תחת התפוח עוררתיך. נשאלת השאלה, למה תוספות מביא את הפסוק של תחת התפוח עוררתיך שנמצא בפרק ח' ולא מביא את הפסוק של כתפוח בעצי היער שנמצא בפרק ב'? מה יש שם התפוח הזה? איזה סוג? זה סוג יותר טוב מאשר התפוח הזה? מה דחר דווקא את התפוח הזה? ואם אתה רואה שכולם מפנים לתחת התפוח עוררתיך, סימן שהחרוסת שייכת את תחת התפוח עוררתיך ולא שייכת את תפוח בעצי היער. למה? כי תפוח בעצי היער, למי שמכיר גמרא במסכת שבת דף ח', אומרים חז"ל שנמשלו כנסת ישראל לתפוח. איפה נמשלו כנסת ישראל לתפוח? במעמד הר סיני. מה תפוח פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמה, שנאמר כתפוח בעצי היער. זאת אומרת שהתפוח הראשון הוא מעמד הר סיני, והתפוח השני הוא קריאת ים סוף. מה בדיוק הסדר? למה כתפוח בעצי היער שייך לקריאת ים סוף והתפוח הראשון שייך למעמד הר סיני? אז בוא בעזרת השם ננסה להסביר את העניין של התפוח, ובעזרת השם נתחיל בשיעור, ולקראת סיום השיעור נחזור בחזרה ברשותכם לליל הסדר. מה? גודים לא אמרת.
אמרתי על גינת אגוז, אמרתי. אמרתי אגוזים. יש דבר אחד שלא אמרתי, אבל תוספות לא מביא את זה, אבל אנחנו מוסיפים גם זנגוויל. ומה אני אמרתי? טוב, בכל אופן, אלה הדברים, אבל זה לא מופיע בתוספות. אלה הדברים שמביא תוספות, אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל בשיעור, ובואו בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו, עוד שעה נחזור בחזרה לליל הסדר. רבותיי, שימו לב. ידוע לכולם דבר שכבר הזכרנו אותו כמה וכמה פעמים, נחזור עליו בסייעתא דשמיא. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר שכל מקום שמופיע פעם ראשונה דבר, הוא המקור לכל התורה כולה. ההוכחה שלו זה מדברי גמרא ודברי מדרש. הגמרא, מסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, הרואה ט' בחלום יצפה לטובה. אחד רואה את האות ט' בחלום, יצפה שאמורים לבוא לו דברים טובים. למה? כי הפעם הראשונה שמופיע אות ט' בתורה, הוא מופיע במילה טוב. ויות והוא מופיע במילה טוב, לכן מי שרואה ט' בחלום יצפה לטובה. אומר רבי צדוק, למדת מכאן, שכל דבר שמופיע פעם ראשונה, הוא היסוד לכל התורה כולה. ויות והאות ט' מופיע תמיד בפעם ראשונה, הוא מופיע במילה טוב, אז לכן תמיד האות ט' מבטאת טובה. המקור השני שלו זה דברי מדרש. אני לא רוצה שתיקחו את המדרש הזה הביתה ותעשו בו שימוש, כי המדרש הוא לא מה שמבינים אותו כפשוטו. חז"ל שואלים, איפה מופיע האות סמך הראשונה בתורה? איפה מופיע סמך ראשונה בתורה? בפסוק, ויסגור בשר תחתנה. בשעה שהקדוש ברוך הוא הוציא את הצלע מאדם הראשון, הוא ברא ממנה את חווה, לאחר מכן הוא סגר את המקום, ויסגור בשר תחתנה. אומרים חז"ל במדרש, מכאן שכיוון שנבראה האישה, נברא שטן אימה. נו, זה כולם עושים לי ככה עם הראש, לא התכוונתי למה שאתם מתמודדים. אני רוצה להסביר את הדברים של חז"ל. חז"ל הקדושים אומרים רק דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא יכל לתת לשטן להתחיל להחטיא את האדם, הרי האדם נברא כדי להתמודד. כל זמן שלא נבראה האישה, אין לו את הכוחות להתמודד מול היצר הרע. באותו רגע שנבראה האישה, אומר הקדוש ברוך הוא, עשיתי לך עזר כנגדך, עכשיו אתה יכול להתחיל לעבוד. פירוש הדבר, שנבראה האישה, אז נברא הכוח שהאדם יכול להתמודד איתו, יש לו עזר כנגדו. לכן, כיוון שנבראה האישה, נברא שטן עמה, אתה יכול להיכנס כבר לניסיון. יוצא, אומר רבי צדוק, שכל מקום שמופיע דבר פעם ראשונה, הוא היסוד לכל התורה כולה. אני רוצה ברשותכם לעמוד על מילה אחת בפרשת השבוע, שהיא היסוד לכל התורה כולה, וממנה אנחנו רוצים ללמוד את היסוד. המילה צבא מופיע פעם ראשונה בתורה בפרשת השבוע. אני מדבר פעם ראשונה בתורה כלפי בני אדם. אומרת התורה, פרק ו' פסוק חו', הוא אהרון ומשה, אשר אמר השם להם, הוציאו את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. הפסוק בפרק ז', פסוק ד', ולא ישמע עליכם פרעה, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותיי, את עמי בני ישראל מארץ מצרים, בשפטים גדולים. שוב פעם מופיע המילה צבאותיי. בפרשת שבוע הבא, פרשת בו, מזכירה את זה התורה שוב פעם פעמיים. אומרת התורה, פרק י' ב' פסוק י' ז', ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. פרק י' ב' פסוק מ' א', יציאת מצרים. ויהי מקץ 30 שנה ו-400 שנה, ויהי בעצם היום הזה, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. שתי פרשות סמוכות, וארא ובו, בכל אחד מהם פעמיים מופיע השם צבאות על עם ישראל. צבאותם,
צבאותיי, צבאותיכם, צבאות השם, מופיע ארבע פעמים בשני הפרשיות הללו. המילה צבא לא פעם ראשונה שמופיע בתורה, אבל הפעם הראשונה שהיא מופיעה בתורה, היא מופיעה לגבי גרמי שמיים, לא לגבי בני אדם. איפה זה מופיע? ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. שם מופיע פעם ראשונה שיש בשמיים ישנה צבא של מעלה. שואל רבנו בחיי כאן בפרשה, למה עם ישראל נקרא בשם צבאו של הקדוש ברוך הוא? אומר רבינו בחיי, קרא הכתוב לישראל צבאותיי, לפי שהם כנגד צבא הגלגלים. עם ישראל, כמו שבשמיים נקרא וכל צבעם, זה מערכות השמיים, אותו דבר, עם ישראל נקרא צבאו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, יש י"ב שבטים כנגד צבא י"ב מזלות. אומר המדרש, 12 שעות ביום, 12 שעות בלילה, כנגד שבטי קה. אז הכל מבוסס, כל גורמי השמיים מבוסס על עניין הדמיון לשבטים. כולנו מכירים פסוקים שהתורה מספרת לנו, שכאשר יוסף חלם את החלומות שלו, מה הוא חלם? והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. אז עם מי הוא דמיין? שמש זה יעקב אבינו, ירח זה אור רחל או בלהה, ואחד עשר כוכבים זה אחד עשר שבטים חוץ ממנו. יוצא שהשבטים נמשלו לשמש, ירח וכוכבים. אם ככה, עם ישראל נחשב צבא של הקדוש ברוך הוא כנגד צבא הגלגלים והמזלות. רש"י כותב את זה בשורה אחת בתחילת פרשת שמות, למי שזוכר. שואל רש"י, למה התורה חוזרת ומונה את בני ישראל? היא כבר מנתה אותם בפרשת ויגש. אומר רש"י, להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים, שמוציאן במספר ומכניסן במספר ובשמותם, שנאמר המוציא במספר צבעם לכולם בשם יקרא. יוצא שעם ישראל נמשל לכוכבים, אז המילה מערכת הכוכבים נחשבת צבא של הקדוש ברוך הוא, וכנסת ישראל גם היא נחשבת צבא של הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בחיי, עוד ירמוז, צבאותיי אל הצבא העליון. גם פמליה של מעלה, המלאכים, נקראים בשם צבאות השם. והמשמעות של זה, אומר רבינו בחיי, בפרשת שבוע הבא, כאשר נאמר שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל במצרים, מה כתוב? ויהי מקץ 30 שנה ו-400 שנה, ויהי בעצם היום הזה, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. שואל רבינו בחיי, יצאו כל צבאות השם? מי אתה מדבר? אתה מדבר על עם ישראל? מה זה צבאות השם? אומר רבינו בחיי, צבאות השם יצאו גם פמליה של מעלה וגם פמליה של מטה. למה? היות ועם ישראל ירד למצרים, ירדה שכינה איתם. אם ירדה שכינה איתם, ירדה גם פמליה של מלאכים ללוות את השכינה. כשעם ישראל יצא ממצרים, יצאו גם המלאכים החוצה. לכן כתוב, יצאו כל צבאות השם, יצאו גם פמליה של מטה וגם צבא של מעלה, כולם עזבו את מצרים. אלה דבריו של רבינו בחיי בפרשת השבוע. אני רוצה ברשותכם להיכנס קצת יותר לעומק. חז"ל אומרים שלקדוש ברוך הוא ישנם 70 שמות. גם לעם ישראל ישנם 70 שמות. מה הם השמות? אז מביא איזה בעל הטורים. מתוך ה-70 שמות ישנם 7 שמות שאינם נמחקים. 7 השמות שאינם נמחקים נפסקו בשולחן ערוך. השמות הם הוויה, עדנות, כל, אלוקה, אלוקים, שקי, צבקות. ויש שגורסים גם כן, אהקה אשר אהקה. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, יורה דעה, סימן רשע, ענווה, סעיף ת', הלכות כתיבת ספר תורה. המקור לשולחן ערוך זה גמרא. במסכת שבועות בדף למד-ה. במסכת שבועות בדף למד-ה דנה הגמרא לגבי 7 השמות, ושם הגמרא מביאה את השמות הללו. השם שנקרא בשם צבאות לא מופיע בתורה. בתורה הוא לא מופיע כשם, אבל הוא מופיע כשם בתנ"ך כסדר. בתנ"ך תמצאו הרבה את השם צבאות. האם השם הזה הוא שם קדוש?
על פי השולחן ערוך כן, אסור למחוק אותו. פירוש הדבר, שמות שנחשבים כשמות של קודש, אם סופר טעה בהם, אסור לו למחוק. מה הוא צריך לעשות? מקלפים אותם, קולפים את השם ביחד עם הקלף. ישנם אומנים שיודעים לעקור, לקלוף את השם מבלי לקפוגוע בקלף עצמו. כי לקלוף אותו, לעשות חור, זה לא בעיה. הבעיה איך לקלף את זה בלי לעשות חור. אז ישנם אומנים שיודעים לעשות את זה. ישנם שמות שגם הנתפלים לשם הם קדושים. ישנם שמות שהנתפלים להם לא קדושים. אני אומר להסביר את הדברים כדי לקרב את זה לשכל. אם אדם כתב, היה צריך לכתוב שם השם, הוא חשב שהשם שהוא צריך לכתוב זה אלוהות, זה מה שהוא צריך לכתוב. אבל למעשה הוא לא צריך לכתוב אלוהות, אלא צריך לכתוב אדנות. למשל, דוגמה, הוא התחיל לכתוב שתי אותיות, א' למד, ואחרי שהוא כתב זה שמות שלו. צבקות הוא נקרא בשם הזה, על שם מה? על שם שעם ישראל הוא הצבא שלו, על שם שהמלאכים הם הצבא שלו, אז הוא נקרא בשם צבאות, על שם הצבא. תשימו לב שאין בתנ"ך שם צבאות לבד. תמיד לפני שם צבאות יש עוד שם. השם צבאות, אלוקים צבאות, השם אלוקים צבאות. תמיד מופיע שם לפני המילה צבאות. אם מופיע שם לפני המילה צבאות, אומר רבי יוסי, אתה רואה שצבאות לבד זה לא שם. אתה צריך להזכיר הוויה, צבאות, אלוקים, צבאות. סימן שהצבאות לבד איננו שם. אבל אומרת הגמרא, אמר שמואל, אין הלכה כרבי יוסי. הלכה היא ששם צבאות הוא קדוש וצריכים לקדש אותו. בתורה אין שם כזה, אבל בתנ"ך, כל התנ"ך מלא עם השם הזה. טוב רבותיי, אם אלה הדברים, בואו ננסה בסייעתא דשמיא לעמוד על דברי חז"ל. שואלים חז"ל, מי יותר חשוב? יש לו שתי צבאות, יש פמליה של מעלה מלאכים ויש פמליה של מטה בני אדם, מי יותר חשוב? אומרים חז"ל באבות דרבי נתן נוסח ב' פרק מ"ד, ישראל נקראו צבאות ומלאכי השרת נקראו צבאות, אי אתה יודע איזה גדול זה מזה.
אתה לא יודע מי יותר גדול. כשהוא אומר, והוצאתי את צבאותיי, את עמי, בני ישראל, אתם גדולים יותר לפניי ממלאכי השרת. הנה פרשת השבוע. זה שנאמר, והוצאתי את עמי, את בני ישראל, סימן שעם ישראל יותר חשוב מאשר מלאכי השרת. בא אור החיים הקדוש בפרשת השבוע, ומסביר אור החיים הקדוש את הפסוק הזה, שמופיע בפרק ז' פסוק ד'. צריך לדעת מי הם הצבאות. ואם הם ישראל, היה לו לומר את צבאות עמי בני ישראל. ואולי כי יכוון השם לרשום בתורה הפלגת מעלתנו אצלו, כי אין לו צבאות מיוחדים לא כישראל. ולזה, אם היה אומר את צבאות עמי, היה מקום לומר כי השם יש לו הרבה צבאי צבאות, וזה אחד מהם. לזה אמר את צבאותיי סתם, לומר הרשומים, ואין צורך לומר צבא פלוני, כי באומרך צבאות השם, אחד הוא המיוחד. ואחר כן אמר, מי הוא זה ואיזה הוא? את עמי בני ישראל. אומר חיים הקדוש, הפסוק בא להסביר לנו כאן, שעם ישראל נחשב הכי חשוב מכל הצבאות שיש לו, יותר מפמליה של מעלה ויותר מכל צבא השמיים. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס לקטע מתוך התפילה שאנחנו אומרים אותו בכל בוקר. בתפילת שחרית, לפני תפילת 18, אנחנו אומרים מי חמוך. בקטע האחרון, הצמוד לתפילת 18, אנחנו אומרים, צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדכי נאומך יהודה וישראל, ונאמר, גואלנו השם צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה השם גאל ישראל. הנוסח הזה שהקראתי עכשיו, הוא נוסח של האשכנזים, בני עדות אשכנז. בני עדות ספרד לא אומרים את כל הקטע הזה. הם אומרים רק קטע אחד, כמדומני שגם בנוסח של חב"ד לא אומרים את כל הקטע הזה. הנוסח הוא נוסח, ונאמר, גואלנו השם צבאות שמו קדוש ישראל. כל צור ישראל לא מופיע, לא בנוסח ספרד, ולא בנוסח בני עדות תימן, וגם לא בנוסח חב"ד, עד כמה שראיתי. אם ככה יוצא, שהנוסח הזה הוא של האשכנזים בלבד. אבל לכולי עלמא, אומרים פסוק אחד, ונאמר, גואלנו השם צבאות שמו קדוש ישראל. פירוש הדבר, על מה מדבר הפסוק בהתחלה? שירה חדשה שיבחו גאולים, לשמחה הגדול על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואומרו. אתה מדבר כאן עכשיו על יציאת מצרים. אתה יודע איך יצאת מארץ מצרים? יציאת מצרים הייתה בשמות, איזה שמות? גואלנו השם צבאות שמו. השם שבו יצאנו ממצרים היה שם הוויה בצירוף השם של צבקות. בשני השמות האלה יצאנו ממצרים. טוב, אלה הדברים שאנחנו אומרים בכל יום, וכולנו מכירים את זה. אני רוצה להבין למה עם ישראל יצא ממצרים בשם שנקרא צבאות. גואלנו השם צבאות שמו קדוש ישראל. במדרש שמופיע בשמות רבה פרשה ג', עומדים חזל על הפסוק ששאל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, מה שמך? אני אבוא לגאול את ישראל, הם ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? אומר לו הקדוש ברוך הוא, השם של הגאולה זה א' ה' י' ה', זה השם. אומרים חזל, אמר אבא בר ממל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, יש לי הרבה שמות, בכל מקום אני משתמש בשם אחר. שצריך לנהוג ברחמים, אני משתמש בהוויה. שאני יושב בדין, אני משתמש בשם אלוקים, עלה אלוקים בתרועה. שאני נלחם עם הגויים ואני עושה נקמה ברשעים או מלחמה ברשעים, אני נקרא בשם צבאות. כשאני נלחם ברשעים, קוראים לי צבאות. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. אתה יודע איך יצאנו ממצרים? גואלנו? אתה יודע איך גאל אותנו? השם צבאות. לנו הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו במידת הרחמים. את הנקמה בגויים, את המלחמה במצרים, באיזה שם הוא עשה? בשם שהוא נלחם איתם היה שם צבאות. אלה הדברים שכתוב כאן על פי המדרש הזה.
אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד ביור אחד לפני שנמשיך. בספר, אני רוצה אולי להביא ראיה לדברים האלה. בשעה שהקדוש ברוך הוא פוקד את שמואל לצוות את שאול ללכת למחות את המלאק, מופיע בספר שמואל א' בפרק ט"ו: כה אמר השם צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל. זאת אומרת, ללכת להילחם בעמלק. באיזה שם? כה אמר השם צבאות. למה? כי מלחמה ברשעים, באיזה שם משתמשים? בשם צבאות. רבותיי, ראיתי בספר שנקרא באר משה, של האדמור מאוז'רוב, בספר שמואל. אומר הבאר משה מאוז'רוב, עין מה שקוסה בבני סוסחור בספרו מגיד תעלומו. אני אביא, מה? כן. זה, מה שאני אומר, מה שכתוב במצרים, זה כתוב בפסוקים. אף אחד לא פנה לקדוש ברוך הוא בשם צבאות. אף אחד לא ביקש, פנו לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, ברוך אתה השם אלוקים, ברוך אתה. לפנות לקדוש ברוך הוא בשם הזה, חנה הייתה הראשונה. תכף אנחנו נראה, אם נספיק, נגיע גם לחנה. בכל אופן, אלה הדברים שכתובים כאן. בספר באר משה, בספר שמואל, הוא מביא דברי המגיד תעלומה לבני יששכר. בגמרא, במסכת ברכות דף כ"ח עמוד ב', דנה הגמרא, תפילת ה-18 יש בה 18 ברכות כנגד מה? מביאה הגמרא שלוש דעות. דעה אחת אומרת הגמרא כנגד 18 אזכרות שמופיעות בפרק הבו להשם בני אלים, מזמור כ"ט בתהילים. דעה שנייה אומרת הגמרא כנגד 18 אזכרות של שם השם שמופיע בקריאת שמה. דעה שלישית אומרת הגמרא כנגד 18 חוליות שבשדרה. כך אומרת הגמרא, שלוש דעות. טוב, בא הספר מגיד תעלומה ושואל שאלה מאוד יפה, אבל כולנו יודעים שבברכת, שבברכות 18 אין לנו 18 ברכות, יש לנו 19. נו, לא מצאנו שהוסיפו למישהו חוליה. אז מה אתה אומר שתפילת ה-18 זה כנגד 19 ברכות? איך זה מסתדר? גם לא הוסיפו אזכרות. נו, אז איפה נכנס לך עוד ברכה? זאת לא שאלה. למה זאת לא שאלה? כי התיקון המקורי של תפילת 18 הייתה 18 ברכות, ותיקנו את זה כנגד זה. אחר כך בא שמואל הקטן, הוסיף עוד ברכה אחת. אבל המקור זה תמיד תפילת 18. אתה קורא שקוראים לזה עד היום תפילת 18, אתה לא אומר תפילת ה-19. טוב. אבל אומר הספר בני יששכר, שהשם הנוסף שמופיע כנגד ברכת המינים, הוא מופיע במזמור של אבו להשם בני אלים. איפה זה מופיע? מופיע אומנם 18 אזכרות של שם הוויה, אבל יש שם עוד שם אחד. מה השם הנוסף שמופיע שם? הבו כל הכבוד הראים. היות וכתוב שם א' ל' הראים, אם ככה יוצא שא' ל' זה גם כן שם. הא' ל' זה כנגד ברכת המינים. ככה אומר הספר מגיד תעלומה. אומר הספר מגיד תעלומה דבר נהדר, פשוט דבר גאוני. אם תיקח 18 שמות הוויה, כמה זה 18 הוויה? תכפיל 18 בהוויה, הוויה זה 26, אז כמה יוצא לך כפול 18? אה? 468. קל מאוד. אם אתה לוקח 20 פעם הוויה, זה 520, אתה מוריד מזה 52, קיבלת 468. פשוט מאוד. אם אתה מצרף לזה את השם א' ל', כמה זה בגימטריה ביחד? 499. 499 זה גימטריה של השם צבאות. פירוש הדבר שבשם צבאות יש לך 18 הוויות ופעם אחת כל. זה השם שנקרא צבאות. עד כאן דברי המגיד תעלומה לבני יששכר. חשבתי על פי זה, אולי זה הסיבה שבפתיחה לתפילת העמידה אנחנו אומרים, ונאמר גואלנו השם צבאות. למה? לפי שעכשיו אנחנו הולכים להתפלל 19 ברכות, 19 ברכות, הרי יש לנו רק 18 אבו להשם,
הוויות יש לנו רק 18, אומר כן, אבל יש גם כל. איפה זה נמצא? במילה צבאות יש לך 18 אזכרות של הוויה, ופעם אחת כל, זה גואלנו השם צבאות. אפשר לומר, אם ירצו יקבלו ואם לא, אני רק הבאתי סייעתה לדברי המגיד תעלומה. ישנו סידור של מרן הגאון רבי חיים קניבסקי שליטה, סידור עם ביוריו על התפילה, נקרא בשם תפילה למשה. בספרו תפילה למשה שואל רבי חיים קניבסקי, למה הפסוק לפני העמידה הוא גואלנו השם צבאות שמו? מה פתאום זה מופיע שם? אומר רבי חיים קניבסקי, הגאולות נאמרו תמיד בשם צבאות. הוא מביא סמכתה של כמה וכמה פסוקים שהגאולות באות בשם שנקרא צבאות. תמצא את זה בכה אמר השם מלך ישראל וגואלו השם צבאות שמו, אני ראשון ואני אחרון, מבלדי אין אלוקים. תמצא את זה, ואנוכי השם אלוקים רוגע הים, ויאמו גליו השם צבאות שמו. תמצא את זה בירמיהו, גואלם חזק השם צבאות שמו. אם ככה אומר, השם הזה של צבאות הוא שם ששייך אל הגאולה. רבותיי, ישנו סידור שנכתב לפני 900 שנה על ידי בעל הרוקח רבי אליעזר מגרמייזה. רבי אליעזר מגרמייזה בא לרוקח מבעלי התוספות, יש לו סידור שנקרא סידור הרוקח, כדאי למי שיש לו פעם את הסידור הזה בידיים, כדאי לקרוא אותו וללמוד אותו. מי שמתפלל בסידור הזה לוקח לו תפילת שחרית בטח 5 שעות, רק לקרוא מה שכתוב בתפילה הזאת, איך מסבירים את התפילה. אומר בעל הרוקח, ולא יאמר את הפסוק גואלנו השם צבאות שמו, לא להגיד את זה, אלא מה? צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדך הנה עומך יהודה וישראל, ברוך אתה השם גאל ישראל. למה? לפי שצריך לומר לפני 18, 4 פעמים את המילה ישראל, לא יותר. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדך הנה עומך יהודה וישראל, ברוך אתה השם גאל ישראל. וזה כנגד 4 דגלים שהקיפו את המשכן, וזה כנגד 4 גלויות, אומר הרוקח. וזה על ידי זה שהוא מזכיר 4 פעמים ישראל, זה יציל אותה מ4 גלויות. אומר הרוקח, אם תספור את התיבות מצור ישראל עד גאל ישראל, בלי ונאמר גואלנו השם, אלא כמו שהוא אומר, יש 14 תיבות, צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדך הנה עומך יהודה וישראל, בלי גואלנו, ברוך אתה השם, גאל ישראל. 14 תיבות. 14 תיבות, אם תספור את האותיות, יש לך 60 אותיות. והיות והפרצוק הזה מדבר על גאולת ישראל, על מה אתה מדבר הרי? על יציאת מצרים, זה מה שנאמר שם. שירה חדשה שיפחו גאולים, לשמך הגדול הצפתן, תבר יציאת מצרים. לפי שיצאו ישראל ממצרים בי"ד בניסן ויצאו 60 ריבו, לכן תקנו אנשי כנסת הגדולה שיהיה כאן 14 תיבות ו60 אותיות, אז אסור להוסיף מעבר לזה. ברוך השם, מי מאיתנו עלה בדעתו לספור את התיבות ולספור את האותיות של שור ישראל? אנחנו סופרים את הדקות מתי התפילה נגמרת, הוא סופר את האותיות וסופר את המילים. הוא לא אומר צור ישראל תזרום, איך אומרים תזרום, הוא לוקח כל מילה מרגע, למה זה צור ישראל, למה יש פה 4 פעמים ישראל, ולמה לא אומרים, הוא מדבר, הוא בודק כל דבר. טוב, אנחנו היום אומרים ונאמר, אנחנו מביאים את התוספת גואלנו השם צבאות, כי אנחנו סומכים על ספר המנהיג, הוא כתב לומר גם ונאמר. והסיבה היא, אומר, שצריכים לומר 5 פעמים ישראל לפני 18. למה? כנגד פסוק בפרשת בעלותך, שם בפסוק אחד מופיעים 5 פעמים שמותיהם של ישראל. פרק ח' פסוק י"ט, ויתנה את הלווים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל, לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד, לכפר על בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. 5 פעמים, כנגד זה צריכים להזכיר 5 פעמים. טוב, אומר הרוקח, המקור לתוספת הזאת ונאמר גואלנו השם צבאות, התוספת הזאת באו מהצרפתים. הצרפתים שגו בזה.
למה? ששמעתי שמוסיפים בצור ישראל ואומרים, גואלנו השם צבאות שמו, ושמח שלהם, מה ראיה, מה פתאום עלה בדעתם להוסיף את זה? ממה שנמצא כתוב, שרבי מאיר שליח ציבור היה אומרו. רבי מאיר שליח ציבור היה אדם כזה מפורסם, שחכמי הצרפתים השתמשו בו כדי להוסיף את הפסוק הזה. מי זה רבי מאיר שליח ציבור? אם אני לא טועה, הוא מחבר ההקדמות שאומרים האשכנזים בליל, בבוקר של חג השבועות, הקדמות מילין ושר יושוסו, יש הקדמות שאומרים בני עדות אשכנז, אז זה חיבר כמדומני רבי מאיר שליח ציבור. אז הוא חיבר את זה, והוא אמר לומר את זה. וטעותו בידם, אומר הרוקח. כי חלילה שעלה על ליבו של אותו צדיק עולם, נאמרו. כי בקי היה רבי מאיר בסודות ומדרשים וטעמם, הוא ודאי לא אמר את זה, אומר הרוקח. נו, אנחנו אומרים, סומכים על ספר המנהיג, בני דות המזרח אומרים רק ונאמר גואלנו השם צבאות, ושם הגאולה היא נעשתה בשם של צבקות. אנחנו רוצים לבאר מה יש בשם הזה של גואלנו השם צבאות שמו. רבותיי, בואו ניכנס קצת יותר עמוק. כמה פעמים ביום אנחנו מאזכרים את השם צבאות? יש לכם מושג? בקריאת שמע על המיטה בטח לא מזכירים. לפי השקט פה זה נראה ככה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברוי. וקורבנות, לפני איזו מקומן של זבחים, אומרים את הפסוק. איזה פסוק? השם צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע. השם צבאות אשרי אדם בוטח בך. פעמיים. אצל האשכנזים הם אומרים כל פסוק שלוש פעמים. שלוש פעמים השם צבאות עמנו. שלוש פעמים הפסוק אשרי אדם בוטח בך. נו, אז גמרת כבר אצל האשכנזים, כבר אמרת שש. התחלת הודו, הודו להשם קראו בשמו, שוב באמצע הודו, אומרים את זה, השם צבאות עמנו, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך, השם הושיע המלך יננו. נו, אז יש לך כבר שש, עוד שתיים, לאשכנזים זה שמונה, לבני עדות המזרח זה כבר הרביעי, השלישי. נו, הגעת לקדוש קדוש השם, ברכות קריאת שמע. קדוש קדוש קדוש, השם צבאות, עוד פעם. הגעת לבא לציון, גם שם מופיע, עוד פעם. השם צבאות עמנו, משגב לנו, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך. אחרי זה אתה אומר את זה, באין כאלוקינו. עכשיו באין כאלוקינו, לבני עדות המזרח אומרים את זה רק פעם אחת, אצל האשכנזים אומרים את הפסוק הזה שלוש פעמים כל פעם, שלוש פעמים. נוסח אשכנז בכלל לא אומרים, לא פעם אחת, אפילו לא שלוש פעמים. נוסח חב"ד אומרים, לא אומרים בכלל, כל אחד והנוסחאות שלו. לפני תפילת המנחה, קורבנות. קורבנות גם כן אומרים, אצל האשכנזים שלוש פעמים, השם צבאות עמנו, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך. תפילת ערבית, מי שמתחיל משיר המעלות, שוב פעם שלוש פעמים, במפורט יוסף. קדושה, פעמיים ביום, קדוש קדוש השם צבאות מלוא כל הארץ כבודו, עוד פעם פעמיים, ברוך השם. חוזרים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם השם צבאות. אני רוצה ברשותכם לקרוא קטע מירושלמי. ירושלמי ברכות פרק ה' הלכה א'. רב חזקיה ורבי חייא בר אבא ורב יסה בשם רבי יוחנן, לעולם אל יהיה הפסוק הזה זז מפיך, שלא ייווצר מצב שאת הפסוק הזה לא תאמר. איזה פסוק? השם צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע. שהפסוק הזה, אומר הירושלמי, לא יזוז מהפה שלך. נו, אתה אומר אותו בקורבנות, ואתה אומר אותו בהודו, ואתה אומר אותו אחרי זה באשרי ובא לציון, ואתה אומר אותו אחרי זה בעין כלוקינו, ולפני מנחה ולפני ערבית, ובתפילת הדרך, מי שאומר תפילת הדרך המלאה, גם שם יש, נו, ברוך השם. איפה? כן, אבל תהילים זה לא סדר התפילה. הלאה, אומר הירושלמי, רבי יוסי ברבי אבון ורבי אבאו בשם רבי יוחנן וחברי אמרו, לא הפסוק הזה, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך, זה הפסוק שלא יסור מפיך. רב חזקיה בשם רב אבא הוא אמר, שאתה גומר לומר את הפסוקים האלה תגיד, היא רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו,
שתצילנו משעות חצופות וקשות, הרעות, היוצאות והמתרגשות לבוא לעולם. כשאתה גומר לומר את הפסוקים האלה, תגיד תהי רצון. מה מופיע כאן? שהפסוקים האלה שהם סגולה, והסגולה המיוחדת בפסוקים האלה, שחס וחלילה לא יבוא עלינו קשות, שעות קשות וחצופות שאמורות לבוא לעולם. לכן אומר הירושלמי שהפסוק הזה לא ימוש מפיך, תאמר אותו כל הזמן בלי הפסקה. אומר הספר ראשית חוכמה, מה יש בפסוק הזה? אם היות שיש פרטים רבים בפירוש פסוקים אלו לרוב התועלת שבהם, מכל מקום העניין הכולל הוא שצריך לשים לנגד עיניו ההשגחה העליונה, ולכך אמר עליה הפסוק הזה זד מפיך, שהרי אומר השם צבאות עמנו אורה על אהבתו הגדולה עם ישראל, שמיות שהוא נקרא השם צבאות הוא שר על הצבאות העליונים. מכל מקום, אף על פי שהוא מלך על כל צבא מעלה, השגחתו עמנו, ועוד שהוא משגב ומגן לשמור אותנו מפגעי העולם, והוא סלע בלי הפסקה. הפסוק הזה מלמד שמכל הצבאות שיש לקדוש ברוך הוא בעולם, את מה הוא מחבב, את מה הוא מעריך, על מי הוא משגיח באופן נצחי, על עם ישראל. השם צבאות עמנו. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה רק להגיד נקודה אחת ולהתחיל לסגור קצוות. חנה, בשעה שהיא מבקשת מהקדוש ברוך הוא שהיא רוצה ילד, היא פונה לקדוש ברוך הוא בבקשה הזאת, ותידור נדר ותאמר, השם צבאות, אם רעות תראה בעוני אמתך וזכרתני וכולי. אומרת הגמרא ברכות למד א', אמרה חנה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, קשה בעיניך שתיתן לי בן אחד? היא פתר, ריבונו של עולם, יש לך פמליה של מעלה, שמש, ירח, כוכבים, הכל יש לך, קשה לך לתת לי בן? זאת אומרת, כשהיא מבקשת ילד, איך היא קוראת לו? היא קוראת לה הקדוש ברוך הוא בשם צבאות. אומרים חז"ל בספר שמואל, אמרה חנה, יש לך צבא למעלה, בשמיים, ויש לך צבא למטה. ריבו שם תחליט לאיפה אני שייכת. צבא של מעלה לא אוכלים ולא שותים ולא פרים ורבים ולא מתים. צבא של מטה אוכלים ושותים, פרים ורבים ומתים. אם אני שייכת למעלה שאני לא פרה ורבה, אז קח אותי למעלה. אם אני שייכת למטה, אז בבקשה, אני מבקשת לפרוט ולרבות. במה היא פונה? היא הראשונה שמביאה בקשה השם צבאות. למה היא לא פנתה בשם שקי? השם שקי. התשובה פשוטה מאוד, כי היא ידעה שכדי להשיג ילדים עדיף לפנות בשם הזה שנקרא צבאות. למה? היות וצבאות, מה הכוונה? לעם ישראל ב-60 ריבו, אני מוציא את צבאותיי מארץ מצרים, זה 60 ריבו שיוצאים ממצרים. פנתה חנה ואמרה, ריבונו של עולם, תן לי ילד אחד שימנה את הצבא שלך, שיכנס לחלק מהצבא שלך. אני רוצה להיכנס לעוד קטע אחד, ובעזרת השם בזה סיימנו את ההקדמה. בספר באר משה של האדמור מאוז'רו, בפרשת השבוע, הוא מעריך מאוד בשם שנקרא צבאות, מה הפירוש שלו. בתוך הדברים שלו, השם צבאות בית ישראל. עם ישראל נקרא אצל הקדוש ברוך הוא בשם כרם. הכרם של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל, כי כרם השם צבאות בית ישראל. הוא בא ומנסה להבין למה עם ישראל נקרא בשם כרם. האשכנזים יש להם שיר שהם שרים ביום הכיפורים כמה וכמה פעמים, כי אנו צונך ואתה רואינו, אנו כרמך ואתה נותרנו. עם ישראל נקרא כרמו של הקדוש ברוך הוא, כרם. אומר הספר באר משה מאוז'רו, הוא מביא מדרשים על גבי מדרשים למה נקרא עם ישראל כרם. בתוך הדברים שלו הוא מביא עד כמה הקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל, ועד כמה אסור לגעת בכרם של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, הוא מביא דברי גמרא, גמרא ידועה מאוד. אומרת הגמרא, מסכת מנחות דף נון ג',
יבוא ידיד בן ידיד, ויבנה ידיד לידיד בחלקו של ידיד, ויתכפרו בו ידידים. מה זה הגמרא הזאת? מבאר את הגמרא. יבוא ידיד זה שלמה, שנקרא בשם ידידיה. בן ידיד זה אברהם אבינו, דכתיב מה לידידי בביתי. ויבנה ידיד זה בית המקדש, דכתיב מה ידידות משכנותיך. לידיד זה הקדוש ברוך הוא, דכתיב אשירה נא לידידי. אומר רבי משה מאוז'רוב, איפה נאמר הפסוק הזה? אשירה נא לידידי, שירת דודי לכרמו. איפה מתבטא הידידות שלנו עם הקדוש ברוך הוא? בזה שעם ישראל נקרא כרמו של הקדוש ברוך הוא. הוא מביא גמרא במסכת בבא מציע, מחלוקת בין שני תנאים. רבי לוזור ברב שמעון הסגיר גנבים לשלטונות. שאל אותו רבי יהושע בן קורחה, מה אתה עושה? אמר לו, קוצים אני מחלה מן הכרם. אמר לו, יבוא בעל הכרם ויוציא מהם את הקוצים, אתה אל תיגע בקוצים. מי זה בעל הכרם? הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי כרם השם צבקות בית ישראל. פירוש הדבר שגם גנבים לא מוציאים מהכרם של הקדוש ברוך הוא. תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא לטפל בגנבים. זה המעלה הגדולה של בית ישראל. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נתחיל לסגור קצוות. עם ישראל יצא ממצרים בקיצור ימים, במקום 400 שנה 210 שנים. מה הסיבות ליציאתם לפני הזמן? כולנו יודעים מה שכתוב בחז"ל, אם היו נשארים עוד רגע אחד היו שוקים בשער הנון, לא היה לעם ישראל תקומה, דברים ידועים. אבל אני רוצה ברשותכם להביא יסוד נפלא. חז"ל אומרים שאחד הסיבות שעם ישראל יצא לפני הזמן זה בגלל שקושי השיעבוד השלים. פירוש הדבר, היה להם שיעבוד יותר קשה, עבדו יותר שעות, אז בעבודה של יותר שעות השלים את השיעבוד יותר מהר ממה שיצא. דבר נוסף, עם ישראל עבדו יותר אנשים ממה שהיה בתוכנית המקורית. פירוש הדבר, אם בתוכנית המקורית היה שיעבדו מיליון או יעבדו 2 מיליון אנשים, אם למעשה עבדו 4 מיליון אנשים, אז עבדו יותר אנשים ממה שהיה בתוכנית המקורית. פירוש הדבר שאתה לא צריך 400 שנה, כי ב2 מיליון אנשים אתה צריך 400 שנה, ב4 מיליון אנשים חצי, 210. זה שעם ישראל התרבה באופן בלתי טבעי, ועם ישראל הגיע לכמויות של 6 בקרס אחד, הקדים את היציאה של עם ישראל ממצרים. מי גרם לכך שעם ישראל יתרבה בלמעלה מהאפשרויות של בן תמותה להתרבות? בזה שילדו 6 בקרס אחד. אומרים חז"ל, אתה יודע איפה זה נעשה? זה נעשה תחת התפוח עוררתיך. איפה זה נעשה? מביאים חז"ל פסוק שמופיע בשיר השירים, וחז"ל בגמרא במסכת סוטה בדף י"א עמוד ב' דורשת הגמרא. הגברים הועסקו בעבודת פרך במצרים, הם לא חזרו הביתה שנים, היו מכים אותם, היו רודים אותם, אף אחד לא חזר הביתה. אז איך התרבו? איך התרבו ל6 בקרס אחד? אומרת הגמרא, נשות ישראל עשו פעולות של מסירות נפש, לקחו 2 דליים, באחד היה מים כדי להתרחץ ובשני היה דגים, והיו מאכילים אותם בדגים, ובזה התרבו עם ישראל. וכשמגיע זמנם ללדת, איפה הם הולכים ללדת? תחת העץ, שם בשדה הם הולכים להתרבות. והקדוש ברוך הוא מביא להם מישהו שמטפל בהם, הקדוש ברוך הוא מאכיל אותם, הקדוש ברוך הוא משקה אותם, שנאמר ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. אומרים חז"ל, אתה יודע איפה יתרבו? כיוון שמגיע הזמן הולדתן, הולכות ויולדות תחת התפוח, שנאמר תחת התפוח עוררתיך. מה זה תחת התפוח? נכון שפשוטם של דברים שהיה שם עצי תפוחים, אבל לכאורה מה פתאום עצי תפוחים? מצרים זה לא מקום של עצי תפוחים. בפשוטם של דברים, תפוח צריך קור,
איפה גדלים תפוחים בארץ ישראל? בגולן. שם זה המקור, בלבנון, בסוריה. שם גדלים תפוחים. אתה רוצה לגדל אפרסקים, את זה אתה מגדל בדרום. לכל דבר יש לו מקום של גידול. מצרים זה מקום חם, אין שם תפוחים. אתה יכול לומר, נכון, במסגרת הניסים, הקדוש ברוך הוא עשה גם שיעשה תפוחים. אם אתה מדבר על נס, אז למה דווקא עשה תפוחים? אפשר גם אקליפטוס. מה פתאום בחר הקדוש ברוך הוא מכל העצים? לא עצה זית ולא עצה תאנה, עץ תפוחים. מה יש בתפוחים? רבותיי, אני רוצה לומר יסוד. יסוד נפלא ביותר. הגמרא מביאה את מסירותם של נשות ישראל שלקחו שני דליים של מים ושל דגים. אבל הגמרא לא כותבת את מה שכתוב במדרש בפרשת פקודי. כל אחת מנשות ישראל לקחה איתה מראה למצרים. למה? כדי להתייפות בפני הבעלים שלהם. ובשעה שציווה הקדוש ברוך הוא לעשות את המשכן, באו נשות ישראל והביאו את התרומה שלהם למלאכת המשכן. מה הם מביאים? מה התרומה שלהם? מראות. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? לקחת את המראות האלה ומה לעשות איתם? את הכיור. שנאמר פסוק שנקרא אותו בפרשת ויקל, ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הצובעות אשר צבו פתח אוהל מועד. אומר רש"י, בנות ישראל היו בידם מראות שרואות בהם כשהן מתקשטות, ואף אותם לא עיכבו מלהביא לנדבת המשכן. והיה מועץ בהם משה רבינו מפני שעשויים ליצר הרע. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו? כך מאיתם. משה, על אלו אתה מבזה? המראות האלה הם שהעמידו את הצבאות במצרים, שנאמר במראות הצובעות. פירוש הדבר שלהעמיד צבאות של הקדוש ברוך הוא במצרים, השתמשו במראה, והמראה הזאת עשו ממנה כיור, והכיור הזה בסוף השתמשו איתו לחוץ ידיהם ורגליהם של הכהנים לפני העבודה. אז למה משה מאס בהם? שואלים בעלי התוספות, קומז הוא לקח, קומז הרבה יותר גרוע מאשר מראות. קומז הוא לקח ומראות הוא לא לקח. אומרים בעלי התוספות, אתה יודע למה? בגלל שהמראות היה בתוך הכיור, וברגע שהכהן בא לרחוץ ידיו ורגליו בכיור, הוא מתכופף אל הכיור. מה הוא רואה מולו? את עצמו. אז למי הוא משתחווה? לעצמו. אמר משה רבינו, אני לא עושה כזה כיור. דעה נוספת, אומרים בעלי התוספות, כל מי שיסתכל בכיור, מה נעשה בפנים, בתוך אוהל מועד. ולכן משה רבינו לא רצה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תעשה מכל המראות שמביאות לך אנשים. למה? כי מהמראות האלה הוקם עם ישראל, המראות הצובעות. יוצא שמהמראות האלה הוקם הצבאות של הקדוש ברוך הוא. כאן קיבל הקדוש ברוך הוא את השם, איך קוראים לו? השם צבאות. השם צבאות בא כתוצאה מהצבא שהתרבה לקדוש ברוך הוא במצרים. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נאמר דבר נפלא. אומר השח, השפתי כהן, בפרשת ויקל, עם ישראל הקים צבא של 60 ריבו, הרבה יותר. הרי 70 מעם ישראל וחמושים עלו, אחד מחמישה, אחד מחמישים, למעשה יצאו בסך הכל 60 ריבו. 60 ריבו זה הצבא של הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל במדרש בראשית רבה עין ד', אין צבא של הקדוש ברוך הוא, אין שכינה שורה פחות מ-60 ריבו. הצבאות האלה שנשות ישראל מסרו את עצמם ללדת, יצרו את השם צבקות, ונתנו לקדוש ברוך הוא את השם, השם צבאות שמו, השם שיש לו צבא. אומר רבי שמשון רפאל הירש, לכן כתוב במראות הצובעות, לא כתוב מהמראות הצובעות, במראות. לקחו את כל המראות שהביאו אנשים ואת זה עשו מזה כיור. למה? כדי להראות כמה חביב העמדת הצבא של הקדוש ברוך הוא על ידי נשות ישראל. אם ככה בסייעתא דשמיא רבותיי, נוכל לומר דבר נפלא. צבא מופיע פעם ראשונה בויכולו.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אומר רבי שמשון רפאל הירש, בצבא השמיים ובצבא הארץ יש מלך אחד שכל הצבא נשמע לו, וזה המעלה הגדולה שהוצאתי את צבאותיי שהצבא כל כולו נשמע לקדוש ברוך הוא. 60 ריבו אנשים כולם דבקים בקדוש ברוך הוא, הולכים לקבל תורה. בא הספר שערי ליל הסדר ואומר דבר נפלא ביותר. ליל הסדר זה לילה שכל כולו של הילדים, מתחיל בויגדת לבנך ביום ההוא למור. למה ילדים? אמרנו מכת הרבה מובן, אבל למה כל הלילה הזה? כדי שישאלו הילדים. כי כל הלילה הזה שיצאנו ממצרים לפני הזמן, אתה יודע למה? כיוון שנשות ישראל העמידו צבא לקדוש ברוך הוא, הביאו ילדים לעולם, 6 בקרס אחד במסירות נפש של תחת התפוח עוררתיך. אתה רוצה לציין את זה בתחילת הסעודה, איך אתה מציין? באו חז"ל הקדושים ותקנו לנו את סדר ליל הסדר ואמרו קדש זה התחלה שיש בכל שבת, וחץ למה צריכים להתראות חץ? כי אתה רוצה להסביר למה יצאנו ממצרים, בזכות מי יצאנו ממצרים. מביאים לך כיור ואתה נוטל ידיים בתוך הכיור, למה? כדי להיזכר באותו כיור מהמרות הצובות, אותו כיור שבזכותם העמידו לקדוש ברוך הוא לגיונות. כאן מיד שבא כיור שואלים הילדים, אבא מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתה אומר יו ילד, אתה יודע מה נשתנה? כי הלילה הזה יצאנו ממצרים 60 ריבו, אתה יודע למה? בגלל שהאימהות הקדושות שלנו העמידו לגיונות הקדוש ברוך הוא, שיצרו שם שנקרא בשם צבאות, זה השם של הקדוש ברוך הוא. לכן השם צבאות קיבלנו אותו במעמד הזה של יציאת מצרים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר. הקרפס הזה, הקרפס, לוקחים תפוח אדמה ומטבילים במי מלח. לא קוראים לו תפוח אדמה במי מלח, קוראים לו קרפס. מה זה קרפס? אז יש כאלה שאומרים כלל ראשון פה סגור. במוגן אברום כתוב שהסיבה שזה נקרא בשם קרפס, סמך פרך, 60 ריבו עבדו עבודת פרך. הרבה שמות הזכרנו כבר, שיש אומרים קרפס על שם קרפסים, על שם קטונס הפסים, שזה הסיבה שבגינה ירדנו למצרים. אומר הספר מהתמי יצחק, אתה יודע למה קרפס ולמה מטבילים את זה במי מלח? קרפס ראשי תיבות, כל סוס רכב פרו. ולמה מטבילים אותו במי מלח? כי הם טבעו בים סוף שהיה מלוח כמו מלח. נו, כל אחד מוצא את הסיבות שלו. אומר אגדה שנקראת משגב לדח, קדש, קדש עצמך בקורבן פסח, ורחץ זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. לכן כתוב רוחצו על נטילת ידיים ורחץ על קרפס. מה זה רוחץ? בארמית נקרא המידת הביטחון בשם רחץ. איפה אנחנו אומרים את זה? בבריך שמי. מה אנחנו אומרים בבריך שמי? אם ככה בי ענה רחיץ, בו אני בוטח, זה נקרא רחיצה. ורחץ, אומרים לילדים, אתה יודע מה הסיבה שיצאנו? כי השם צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע, והשם צבאות אשרי אדם בוטח בך. בוטח בך זה הפירוש הוא בי ענה רחיץ, אני בוטח בקדוש ברוך הוא. אז למה קוראים לזה קרפס? אומר הספר משגב לדח מסיבה פשוטה, משום שבקרפס היה קנקר של פיוס, של התפייסות בין הנשים לגברים. הגברים שהיו מוכים במכות רצח, הלכו אנשים לפייס אותם ולרצות אותם ולשאת איתם בסבל, ומזה הוקם בית ישראל, לכן זה קרפס. איך אתה רוצה לעורר את זה? אתה אומר תיטול ידיים. מה עושה נטילת ידיים? זה לא נטילת ידיים לסעודה. איזה נטילת ידיים זה?
נטודת ידיים לדבר שטיבולו במשקה, מה המטרה של זה? המטרה של זה היא אחת, כדי לעורר את עניין הכיור, שבזכות הכיור שנבנה מאמרות הצובות, בו יצאנו ממצרים לפני הזמן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא, ובזה לסיים את הדברים. אומר הספר שערי ליל הסדר, ישנו עוד פסוק שמדבר על התפוח. כתפוח בעצי היער, אומרים חז"ל, מה תפוח פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמע. פירוש הדבר שמידת אמירת נעשה ונשמע נדמה לתפוח. למה? כי תפוח פריו קודם לעליו. אם אלה הדברים, אומר הספר, הוא מסביר בשם הספר אוזניים לתורה, מידת הביטחון של עם ישראל, הם עשו דברים לא הגיוניים. לומר נעשה ונשמע, זה הולכים בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, זה נעשה ונשמע. ללדת שישה ילדים בקרס אחד, ולשים את הילדים תחת התפוח בעצי היער, לשים את התפוח תחת התפוח עוררתיך, שהקדוש ברוך הוא מביא להם שמן, והקדוש ברוך הוא מביא להם דבש, זה ביטחון מוחלט בקדוש ברוך הוא. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא נוכל להבין. חז"ל לא הביאו את התפוח כתפוח בעצי היער. איזה תפוח הם הביאו? תחת התפוח עוררתיך. שאלנו למה יש קודם תפוח, כי חז"ל חיפשו את הפסוק התפוח ולא תפוח. למה התפוח? כי התפוח הוא בגימטריה 499. מהו התפוח 499? איזה גימטריה זה של התפוח? צבקות, זה השם. תחת התפוח 499, תחת התפוח הזה עמדנו לגיונות לקדוש ברוך הוא, שקיבל את השם צבקות. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה לפני תפילת העמידה אנחנו אומרים השם צבקות עמנו, אנחנו אומרים סליחה לפני 18 גואלנו, השם צבקות שמו קדוש ישראל, השם שבו הקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים, איזה שם זה היה? גואלנו השם צבאות שמו. כולנו תפילה כמו שאומר רבי חיים קניבסקי, כל הגאולות באות בשם צבקות. השם צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. השם צבאות אשרי אדם בוטח בו, שהפסוקים האלה לא יסורו מפינו, עד שבקרוב ממש נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.